בוקר טוב לכולם, שמי יואב יאיר, אני ראש מיטל, ואני שמח שבאתם למכון ויצמן, לכנס העשירי של מיטל. זה הכנס הראשון שלי כראש מיטל, אז אני חייב תודה לכל קודמיי בתפקיד על המסורת הארוכת השנים שבנו כנס אחר כנס, כך שזה כבר נראה דבר מובן מאליו שיש כל שנה כנס, אבל אני יכול להגיד לכם שזה בכלל לא טריוויאלי להרים כזה כנס, ואני שמח שבאתם ונרשמתם, ומאחל לכולנו יום פורה ויעיל ופעיל. אני רוצה בתחילת דבריי להודות באמת תודה עמוקה למי שעשה את כמעט כל העבודה, וזה אלי שמואלי, ראש מיטל, שעושה את התפקיד שלי הרבה יותר קל. לי רק נשאר לברך. כל העבודה שלפני כן וגם אחרי אלי עושה עם הצוות הנפלא שלו במיטל, שבראשה עומד שיר, עומדת שיר, שיר פה או שהיא בחוץ עוד מסדר את העניינים, אז גם לשיר בן אור תודה רבה. כמובן תודות לאשר רודקוף, מנכ״ל מחבה, ולשלומי דולב, יושב ראש מחבה, שבחסותם אנחנו עובדים. אני לא יודע, ראיתי רק את אשר, אז תודה רבה. ו-The Local Team, כמו שאומרים, קודם כל תודות ליוסי, לדוקטור יוסי אלרן, שלקח על עצמו את מלאכת האירוח, והיה זה שהתנדב השנה להביא את הכנס למכון ויצמן פעם ראשונה. כל הכבוד. ולהודות ליוסי ולכל צוות מכון דוידסון, שתרחו ועמלו והעמידו לרשותנו קודם כל את המתקנים המהודרים, את הקמפוס היפהפה הזה, ואנחנו looking forward ליהנות מהכנסת האורחים שלכם כאן במכון ויצמן. להודות גם לפרופסור יגאל בורשטיין מהמכון, שתחת כנפיו אנחנו חוסים היום, ופעילותו במיטל לאורך השנים ידועה וזכורה לטוב. תודה רבה יגאל. ולבסוף אני רוצה להודות לאיגוד האינטרנט ולרימון לוי על החסות והתמיכה שנתנו לנו לכל אורך הדרך. הכנס הזה במידה רבה גם בעזרה ובסיוע שלהם. לצד האקדמי אני רוצה לומר קודם כל תודה לכל מי שהגיש ולכל מי שתיקן בעקבות ההגשה ועבד איתנו, כמובן לחברי ועדת התוכנית שבלי עזרתם לא היינו יכולים לעשות את העבודה, על הייעוץ, השיפוט ובחירת העבודות הטובות שאני חושב שישכילו את כולנו. וכאן אני מסיים. אני אזמין בבקשה את נציג מכון ויצמן לשאת את ברכותיו, ואחר כך אנחנו נעשה לפי התוכנית, כמו שראיתם, פעילות שיש בה איזושהי הפתעה, עם פרופסור מיקי רונן מהמכון הטכנולוגי בחולון. בבקשה. בוקר טוב, לי קוראים אריאל היימן, ואני המנכ״ל של מכון דוידסון. מילה קצרה, מה זה מכון דוידסון? חלק מכירים, אני יודע, אבל חלק אולי לא, וזאת הזדמנות. מכון דוידסון הוא בעצם הזרוע החינוכית של מכון ויצמן. פעילות חינוכית מדעית, חינוך מדעי, התחילה במכון ויצמן כבר לפני למעלה מ-50 שנה. אני חושב שזה המוסד האקדמי בישראל שעשה ועושה יותר מאחרים בתחום החינוך המדעי. קל לי לומר את זה, כי אני, הצד המדעי שבי הוא באוניברסיטה העברית, אז אני אין לי פה לוקל פטריוטיזם גדול, אבל בהחלט מכון ויצמן עשה פעילויות רבות. רק אציין בעבר, אציין את הנוער שוחר מדע הראשון שנולד כאן לפני 50 שנה, היה הראשון בארץ. פרח נולד במכון ויצמן, גן המדע ופעילויות רבות נוספות, והיום כל שלל הפעילויות הללו נמצאות תחת קורת גג אחת, קורת הגג של מכון דוידסון. אנחנו עוסקים גם בקורסים והשתלמויות למורים, גם פעילות פורמלית, קוריקולרית עם תלמידים, גם פעילות לא פורמלית ולא קוריקולרית, הן עם גיל התלמידים והן עם קהל רחב, הרצאות לקהל רחב, פעילויות רבות. ויש לנו גם יחידה שיוסי, דוקטור יוסי אלרן, שהוזכר כבר, עומד בראשה, ויחידה שעוסקת בתחום הטכנולוגיה בחינוך, וגם פרח הוא חלק היום ממכון דוידסון. פעילות מאוד ענפה, עוברים בדלתותינו בצורה זו או אחרת כמעט 500,000 בני אדם בשנה.
חלקם בפעילות של פעמיים בשבוע, תלמידים שלוקחים אצלנו קורסים מוכרים על ידי מערכת החינוך, שרוצים יותר בשעות אחר הצהריים פעמיים בשבוע שלוש שנים, לבין כאלה שבאים לביקור חד פעמי אצלנו בצורות שונות, בין אם זה הרצאה, קפה מדע או פסטיבל המדע, משפחות עם ילדים, מגוון רחב מאוד של פעילויות. אני שמח מאוד שאתם, כמו שנאמר, חוסים בדלתותינו היום, גם בקמפוס היפהפה של מכון ויצמן, ותחת קורת הגג של מכון דיווידסון. הנושא הזה של הוראה מתוקשבת הוא נושא שלשמחתנו, כולנו, בוודאי כל אלה שיושבים באולם, נושא שצובר תאוצה רבה הרבה יותר היום מאשר היה בעבר. ואנחנו כולנו מתמודדים עם קשיים טכניים, ואותי באופן אישי יותר מעניין הצדדים הפדגוגיים, של גם כשניתנת לנו הטכנולוגיה המופלאת הזאת, מה אנחנו יודעים לעשות איתה. אני חושב שאנחנו נמצאים היום אולי בחצי הדרך ולא בסופה, משום שבמובנים רבים, לא רק, אבל במובנים רבים ובצורות שונות, אנחנו עדיין נמצאים, למרות הכלים המתקדמים, נמצאים עדיין בעידן הטלוויזיה החינוכית. הוראה פרונטלית, סינכרונית או אסינכרונית, דרך תקשובית של הרצאות ברשת, שזה דברים נהדרים ומופלאים, אבל אני חושב שזה חצי הדרך. אנחנו השנה במכון דיווידסון הפעלנו לראשונה קורס מוכר על ידי מערכת החינוך, 5 יחידות בגרות, שכולו דרך הרשת, וכמעט, ואני יכול להגיד, בעצם אין הוראה פרונטלית. הפדגוגיה היא פדגוגיה אחרת, אני לא אקח את זמנכם ואתאר אותה כאן, ואני חושב שאנחנו צריכים להתקדם בצד הזה עוד קדימה. אני יודע שחלק מכן נמצאים במקום הזה, ואת העגלה הזאת כולם צריכים לדחוף ביחד. אני חושב שההזדמנות להוראה מתוקשבת, ההזדמנות הניתנת להוראה מתוקשבת, זה סוף סוף, לראשונה אחרי 200 שנה, לשנות את דרך ההוראה הפרונטלית. אנחנו עדיין עם לוחות חכמים ומצגות פאורפוינט ומחשב לכל מורה ברמת בתי הספר וברקו בכל כיתה, כל מה שעשינו זה המרנו את הגיר במצגת פאורפוינט. לא שינינו את הפדגוגיה. ויש לנו הזדמנות, ואני חושב שדרך הדברים שאתם מומחים בהם ותדברו עליהם היום, זאת ההזדמנות לאן לדחוף. אני אתן לכם רק 2 תובנות קטנות של מקום שכולנו מכירים בחיי היומיום, של איך אפשר, איך בבית ספר הדברים יכולים להיראות אחרת. את התובנה הראשונה, בטקס כלשהו של מצטיינים, הביאו לשם את להקת ההתעמלות של בית הספר. וכולכם הולכים לאירועים מהסוג הזה בבית הספר של הילדים, ובכל קבוצה כזאת תמיד, באיזשהו קטע בריקוד, מייצרים מין פירמידה, ולמעלה למעלה עומדת הילדה הקטנה הקלה מכולם. ואז בו, כשראיתי את הדבר הזה לפני איזה שנה, פתאום אמרתי לעצמי, רגע, מה קורה כאן? יש את הכבדות והקלות, הן לא בנות אותו גיל. את נבחרת ההתעמלות אנחנו יודעים לעשות אותה רב גילאית. גם נבחרת הכדורסל של בית ספר היא לא בנבחרת י"ב, היא נבחרת י' עד י"ב. אבל בכיתות אנחנו בהוראה פרונטלית, 200 שנה אנחנו כבר באותו מקום, ואני חושב שבעזרת ההוראה המתוקשבת זאת ההזדמנות לשבור את המעגל הזה, לצאת החוצה ולפרוץ גם בתחום הזה, לא רק בטכנולוגיה אלא גם בפדגוגיה, לפרוץ קדימה. שיהיה לנו יום מוצלח, ואני מצטרף לכל התודות, אני לא אחזור עליהם, גם לאנשים במיטל, גם באלה במכון דיווידסון שתרחו על היום הזה, שיהיה יום מהנה ומעניין. בוקר טוב לכולם. בשם מכון דיווידסון אני רוצה לברך אתכם, להגיד לכם תודה שהגעתם לכאן. בעיקר להגיד תודה לאלי וליואב על כל העבודה, ובעיקר פה לצוות שעבד יחד איתי כאן, מירי, סיוון, ליאור וגרשון, שבלי העבודה הרבה שלהם מאחורי הקלעים, זה לא היה יוצא לפועל בצורה כל כך חלקה כמו שזה יוצא, אז תודה רבה. ואחרי ההרצאה תקבלו הסבר בדיוק איפה כל האולמות, אני רק רוצה להתקן שב-9 לדצמבר אנחנו נקיים כאן יום עיון של שילוב טכנולוגיות בחינוך,
שמיועד לכל הקהל הזה, פלוס מורים בבתי ספר, ואם זה מעניין, תרשמו את התאריך, 9 לדצמבר. אני ממהר כי אנחנו רוצים להתחיל, אז תודה רבה. בוקר טוב לכולם. אנחנו רצינו לנצל את ההזדמנות הזאת שיש כאן מפגש של רוב מובילי הוראה מתוקשבת, בוודאי בחינוך הגבוה בארץ, בשביל להציע לכם משהו שאתם יכולים להציע אותו למורים ולמרצים שמלמדים אצלכם. וכדבר ראשון אני מבקשת בקשה חריגה ויוצא דופן, תפתחו את הטלפונים הסלולריים, אלה שסגרתם אותם קודם. תפתחו. אז ככה, גם בעידן התקשוב אנחנו ממשיכים לקיים שיעורים פנים אל פנים, הרצאות, מפגשים ובוודאי כנסים מהסוג הזה. כל מורה ומרצה טוב יודע שיש לו צורך ליצור אינטראקציה כזו או אחרת עם הקהל במהלך הרצאות, והסיבות לכך הן רבות, אני לא מפרט, הן כתובות כאן, אלה הסיבות העיקריות. כמו שאמרתי, כל מרצה טוב יודע שהוא צריך לעשות את זה, ואכן עשו את זה גם לפני עידן התקשוב בכל דרך יצירתית אפשרית. אבל היום, כשכל אחד מאיתנו, מצויד באיזשהו מכשיר נייד שמאפשר לו תקשורת עם העולם, זה אך פשוט מתבקש לנצל את זה. ואנחנו הולכים לעשות כאן קודם כל ניסוי קטן. ועכשיו אני אציג את נוגה, והיא תמשיך. הלאה, נוגה היא מנהלת המיזם. בוקר טוב, שמי נוגה, מהמחלקה לטכנולוגיות למידה במכון הטכנולוגי. וכמו שמיקי ציינה, אנחנו רוצים לשאול אתכם איזושהי שאלה, ואני לא מעוניינת שתרימו יד או תענו לי בעל פה, בשביל זה אנחנו רוצים שתוציאו את הפלאפונים, ותענו לנו על השאלה הבאה. מה הגורם המשפיע ביותר על הצלחת שילוב תקשוב בהוראה? אנחנו רוצים שתסמסו, או שתיכנסו לאתר מהסמארטפונים שלכם. אתם יכולים או להקליד את הכתובת שכתובה בכחול שם, או לסרוק. ומי שאין לו סמארטפון מוזמן לשלוח אס-אמס רגיל למספר 03-502-6612, כאשר פשוט תקלידו את הקוד 1434 מקף, ולאחריו הגורם שאתם חושבים שהוא משפיע ביותר על הצלחת תקשוב בהוראה. מילה או שתיים, לא סיפור. מילה או שתיים, לא משפטים ארוכים. כנ"ל, כאשר תיכנסו למערכת מהסמארטפון, תוכלו להקליד מילה או שתיים, ואנחנו תכף נראה כולנו את התוצאות שמתקבלות. ניתן לכם כמה... למי שמודאג, זה לא אס-אמס לאח הגדול, זה לא בתשלום לבד, זה לפי התוכנית אס-אמסים שלכם, זה המחיר שלו. מה שתשלמו, זה אס-אמס. יש מישהו שצריך שנגדיל לו את הסריקה כדי שיוכל לסרוק, או שכולכם מצליחים ככה לקלוט את זה? כן. אוקיי, אנחנו מתחילים לקבל תשובות. מילה או שתיים, לא סיפורים. מילה או שתיים, בבקשה. השתדלו להתמצם למילה או שתיים. זאת היא מערכת אס-אמסית. תחזירי. בסדר, בבקשה. 03-502-6612. שאנחנו קצובים בזמן. השתדלו במילה. מילה אחת קצרה של הגורם שאתם חושבים שמשפיע ביותר על הצלחת התקשוב בהוראה. תכף ניכנס למערכת שבעצם אני אספר לכם תוך כדי מה המערכת עושה כדי לנצל את הזמן. המערכת שפיתחנו במחלקה לטכנולוגיה למידה מאפשרת לנו לעשות אינטראקציות עם קהל, ולא משנה כרגע אם זה קהל בכיתה, קהל בכנסים, קהל בהדרכות עסקיות, ובעצם מאפשר לנו לשאול אותם שאלות ולהריץ פעילויות אינטראקטיביות, פעילויות שעליהן ניתן לענות דרך מכשירי הסלולר, בין אם ב-SMS רגיל או בין אם במערכת באתרים, באתר הסמארטפון שהתנסיתם בו כרגע. ולאסוף את התוצאות ולהציג אותן בצורה אינטראקטיבית. עכשיו נעבור למערכת כדי שתוכלו לראות... אנשים לא ממושמעים.
אוקיי, אנחנו רואים שבכל זאת עשיתם לנו מילים ארוכות יותר. אבל אפשר לטפל. מה שאנחנו רואים כאן זה בעצם תוצאה של פעילות פתוחה, פעילות שהתשובות שאנחנו מקבלים מכם זה תשובות שהן כל מילה, כל טקסט, ומי מכם שמכיר ענני מילים, וורדל, אנחנו מאחדים את התוצאות, כלומר אנחנו רואים כאן שקיבלנו המורה, מורים, דברים האלה, איכות המורה, אנחנו רואים ששלושה אנשים ענו, המורה, ארבעה אנשים ענו. התוצאות שלכם מתאחדות, וככל שקיבלנו תוצאה מסוימת מספר פעמים גבוה יותר, התוצאה תופיע בפונט גדול יותר. בואו נראה עכשיו מה קורה. יש לנו פה בעצם מצב שהרבה מכם ענו דברים דומים, אבל לא בדיוק. אז גם תמיד בכיתות יוצא לנו את המצבים האלה שאנשים לא בדיוק עושים מה שהם מבקשים מהם. לדוגמה, אנחנו רואים כאן גם שיש כל מיני מילים שפחות מתאימות לנו. ראיתי פה מקודם איזה סופרמן, עכשיו אני כרגע, הנה, סופרמן. כרגע אם לא מתאים לי המילה הזאת, אני פשוט יכולה, נעלם לי עוד פעם, אני פשוט יכולה... תלמיד מתחכם בכל כיתה. כן, בכל כיתה יש איזה תלמיד מתחכם, בכל כנס שאנחנו נמצאים יש איזה משה תותח, משהו שפחות מתאים לי לענה. אני פשוט לחצתי על המילה ואני יכולה למחוק אותה. עוד אפשרות שאני יכולה לעשות, אני רואה כאן שיש לי הכשרת מורים, חוויית המורה, איכות המורה. בואו נאחד את מה נאחד. הנה, יש לי פדגוגיה ופדגוגיה מותאמת. אז בואו נגיד שאת פדגוגיה ופדגוגיה מותאמת אני רוצה לאחד. אז אני פשוט לחצתי על המילה, מעדכנת את זה לפדגוגיה, עושה עדכון. וכרגע הפדגוגיה קיבל 2. הנה, גם יש לי פדגוגיה מתאימה, גם אותה אני אאחד. אוקיי, אז אנחנו בעצם רואים שיש לנו פה ענן אינטראקטיבי, שבאופן דינמי מקבל את התוצאות שהמשתמשים שלנו שולחים, מציג אותם ומתעדכן בצורה, אין לי צורך כלומר לרענן את הענן, הוא מתעדכן לבד, ואני יכולה לשלוט על התוכן שלו. המערכת שלנו מאפשרת עוד סוגי פעילויות, שמפאת הזמן אנחנו לא נציג לכם את כולם, אבל אנחנו ניתן לכם בקצרה לדעת מה. בואי, את רוצה להמשיך עם ה... אוקיי, אז יש לנו בעצם כמה סוגי פעילויות, פעילויות חד רב ברירה, כלומר מעין שאלות אמריקאיות כאלה, שאני יכולה לענות מילה אחת, או מספר מילים שמוגדרות מראש, פעילות פתוחה שזאת הפעילות שהתנסיתם בה עכשיו, פעילות כמותית, פעילות שמיועדת לתשובות שהן מספריות, ופעילות חדשה שאנחנו הולכים להשיק בשבוע הבא, פעילות דירוג, מעין רייטינג כזה שניתן לדרג תשובות קבועות מראש, כל אחד מסדר אותם בסדר שהוא רוצה. כמובן שאפשר לערוך את התגובות בזמן אמת. אנחנו לא נראה דוגמאות כי אין לנו זמן, אבל הפואנטה העיקרית שלנו כאן היום זה שהמערכת הזאת חופשית לשימוש, וכולכם יכולים להירשם עליה בחינם. אנחנו בתקופת השקה, בתקופת הרצה, ואנחנו מאוד נשמח אם תנסו, כאילו תירשמו ותנסו את המערכת בקונטקסט שמתאים לכם. זה הכתובת של המערכת, למטה יש לינק, עדיין לא רשום הרשם כאן. תוכלו למלא את הפרטים שלכם, הפרטים יגיעו אלינו. קחו בחשבון שזה תהליך שמתבצע ידנית, כי אנחנו רוצים באמת לוודא שאתם מקבלים את הפרטים שאתם רוצים, נשלח לכם את המדריך על המערכת. תוך יום-יומיים תוכלו להשתמש במערכת ולהתנסות בה. עוד מילה, קיבלתם אס-אמס או הודעה חוזרת, נכון? אז זאת אחת האפשרויות כמובן שקיימת, להחזיר משובים ספציפיים, כללים, ויש כאן המון המון אופציות שאין לנו זמן. כן, המערכת הרבה יותר מפותחת, אבל מפאת הזמן ניתן לכם פשוט להתנסות בה בעצמכם, אז תהנו ממנה. יהיה לכם כנס בכיף. Thank you.